אבוריה, מרינקוביץ' לתוך הרחבה, גיא דיין, אולי זה השוויון של הפועל אקו, כן, זה השוויון של הפועל אקו, זה השער ה-11 של אוהד קדוסי בתוך תוספת הזמן. התקפה מצוינת של הפועל אקו, כדור מגיע בסופו של דבר לגיא דיין בתוך הרחבה, יש לו את כל הזמן לכוון, הוא בדיוק מוצא את הראש של קדוסי מעל כולם, השוויון 1-1.